היי, אתם בערוץ פיסטוק שואו. מזמן לא צחקנו, ולצחוק זה בריא מאוד. בואו היום נעשה אתגר נסו לא לצחוק. אבל לפני שנתחיל, יש לי חדשות מטורפות. בטח שמעתם על זה כבר בערוץ הראשי שלי או בערוץ הסליימים. עוד מעט נוכל להיפגש איתכם. הזמינו אותי לפסטיבל הסליימים סליים טיים, ואני מגיעה לשם בתאריכים 21, 22 ו-23. זה יהיה בתל אביב, בקניון עזריאלי, בקומה עליונה על הגג. ומה שהכי כיף שהפעם זה יהיה בקניון עזריאלי, וזה אומר שממש קל להגיע לשם. יש שם תחנת רכבת, היא ממש נכנסת לקניון. נוכל להיפגש, לדבר, להצטלם, להתחבק. אני באמת ממש ממש רוצה לפגוש אתכם. חוץ ממני יהיו שם גם סליימריות שאתם מכירים. ליהי, אלמה, שיר, גל ססון. גם תהיה שם מיכל מצוב ומלא דוכנים למכירת סליים, פעולות, סדנאות סליים. אני מקווה שיהיה כיף. אז תבואו. למידה נוסף והזמנת כרטיסים, אני משאירה לכם קישור בטבעת המידע. מתחילים. איזה חזיר, איזה חמוד, כמו אלוויס. איזה דיסקו! באמת יש לו תזרוקת, מה זה מגניבה? אגב, למי יש חזיר בבית? לא ידעתי שאפשר לגדל אותו בתור חיית מחמד. רעיון טוב. מה קורה פה, הוא חולה? הבנתי! מנפחים אותו כמו בלון. כאילו כמו בחור הזה שעומד ורוקד. בטח האנשים בחוף היו מתים לצחוק. רגע, אבל אני צחקתי או לא צחקתי? לא שמתי לב. נקווה שלא. אבל זה באמת היה קטע מצחיק. הוא חושב שהוא פלמינגו. עומד עם כולם ובאמת חושב שהוא אחד מהם. איזה חמוד. הבננה הזאת בגודל של הבחור הזה. הוא בחיים לא יצליח לאכול את זה עד הסוף. הוא כאילו מסרט אנימציה, הוא כל כך קטן וחמוד. בסדר, דג מסתכל עלינו. באמת חייב להצטלם בכל הקליפים האלו. איזה רוקיסט, הוא מטורף. איזו תחפושת, זה בטח ברוסיה. כל החודלים ברוסים נראים ככה באמת. למרות שאף פעם לא הייתי ברוסיה, אבל זה אמור להיות ככה, נכון? הכלב כן, באמת חמוד, אבל לא הבנתי מה מצחיק פה. עכשיו הבנתי. אתם רואים, הוא חושב שהוא עוזר לה. איזה מותק. איזה משחק טוב. מה הוא עושה? למה הוא משחק עם הביצה? תראו, מרימים את הכלב כאילו הוא עף בבלונים, והכלב הגדול, מה זה דואג? מה זה מפחד שהחבר שלו יעוף? איזו מסיבה יש לו! הוא לא צריך את אף אחד כדי להשתולל! מה, באמת תוכים עושים ככה? למי שיש בבית תוכי, תרשמו לי לזה בתגובות. לא, באמת, מה הוא עושה? הוא אשכרה רוקד שם! מה הוא אמר? אוקיי, זה לא כל כך משנה. למה זה אמור להיות מצחיק? איך הוא הסכים לעבוד ולהחזיק את זה? מה, הוא כאילו לא ידע שזה יקרה? מסכן. בחיים לא ראיתי כל כך הרבה דביבונים. מה, הם באמת באים עם כל הקבוצה לגינה? איזה ספורטאי. הוא לא הבין למה זה זז. איזה מותק, התחיל לקפוץ. הוא מציל לו את החיים. כל הכבוד לו. כבר ראינו חזיר בתור חיית מחמד, אבל לא חמש ביחד. זה לא חזיר. ראיתם? זה היה כלב. רק תדמיינו את המצב אם פתאום אתם הולכים לסופר, ופתאום רואים בעגלה של מישהו ארבע חזירים וכלב אחד. אם הייתי רואה את זה, הייתי בשוק. איזה בחור קול. בהופעה הבאה שלו הסוס גם משתתף. סקראפאפה! נראה לי שאני גם מצליחה. זה לא כזה מסובך. מה, אתה גם רוצה לעוף ולברוח? בטח הביא אותו במתנה למישהו. אני מקווה שגם אני פעם אקבל מתנה כזאת. אני כבר מזמן חולמת להמיץ איזה כלב. מה יש לך? לא יודעת למה זה כל כך מצחיק, אבל הוא כאילו השתגע. רגע, זה גם חזיר, חזיר קטן. היא מדברת איתו באמת כמו עם כלב. והוא באמת מזכיר כלבלב. בתיאבון, במזל טוב, עד 120.
איזה שולחן יפה יש לו. רגע, זה לא בהילוך מהיר? באמת? רגע, זה אמיתי? זה נראה גם כמו אמיתי וגם כמו אנימציה בו זמני. איך? איך הוא עושה את זה? למה אתה מרביץ לו? למה אתה מרביץ לפטריק? בטח התאמן הרבה כדי לצלם את הסרטון. איזה תותח. אמא, היה ממש קשה לא לצחוק. כשאני רואה סרטונים כאלו, אני פשוט נקרעת מצחוק. אבל אני מקווה שלא נכשלתי באתגר. ומה איתכם? אל תשכחו לכתוב לי על זה בתגובות. אני אוהבת אתכם. ניפגש בסרטון הבא. ביי.